אז מה קורה חברים? כאן הגעתם לערוץ של בייזל. אני מעלה קצת סרטונים כי יש בית ספר. כן, אז כנראה מה שחשבתם זה שאני לא אעלה כל כך הרבה סרטונים בחופש הגדול. אז טעיתם, אני יכול לעלות, אבל הרבה. אז מה שאני עושה עכשיו זה לשחק את הסקיילורס הזה. נתן את ה-IP כל מי שצריך. אל תיקחו רק את ה-IP וזהו, אני אגיד יאללה זהו, אני רק צריך את ה-IP לסקיילורס וזהו, אני נעשה קילומטר וזהו ככה. כי זה יש לי הרבה לדבר, אז לא סתם עשיתי סרטונים כאלה. אז כרגע בינתיים אנחנו יאללה, נבנה להרוג. בבקשה תעשו סאב ולייק לי ואחר. תפסתי. יש סקלטון, אתה טוב. יאללה, אני נראה אקסלנט. זה ככה אני אשאר בכל אי לאי לאי לאי. אוי פאק, אללה אכבר. לא! מה? יואו, זה היה הקיר! זה היה הקיר, היה לו כאילו אורה. לא אוהב את הסקיילורס הזה. אתה יודע מה? אני הולך לסקיילורס נקודה קום. אין אכפת. זה בסיס שמצאתי את השירות הזה. אז קיצר אני אתן שני אייפים, גם את השני הזה שהוא היה חרא עם אחרים, וגם את זה שהוא עם פחות הקרים וכיף ממש לשחק בסקאורס הזה. אני הייתי מציע לכם את זה, תראו אני תמיד מנצח בזה, כי יש כאן נובים ואני יכול לעשות את הצ'יטר שלי. יאללה, זה משהו פשוט נגמר לי הבלוקים, זה וזה. צריך שאני לא כזה מדבר, אני פשוט... די, מה זה החור הזה? וואי, אם הוא לא כאן אני הולך לתת לעצמם כפה. אוקיי, זה עזר. אני מצליח טוב במפה הזאתי לפדיחות.
I win it. Okay. Okay, then sit down in time. Okay, from the end of the world. עכשיו אני בינתיים אני עם בלוקים אבל יש כבר רוצים מה? אבל זה לא גן איך הוא היה פול איירון עם חלום מדיימונד וגם כן, אתה אקר, כי היה לו תכנות בק. הוא לא יודע לו שום אקר. אקר. מה? לא! אפילו אני לא רשנתי טוב. אוקיי אוו נייס גו גרין גרין דיו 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 וזה הקרוב אה? וזה היית אותו עם שלושה פרני זייזר עודי זומה אוקיי? זה הכל. אני צריך את הקוד שלך. עושים את זה. את זה. את זה, את זה. אוקיי, אני אומר שכבר יש משהו מחר. אוי, כן. אוקיי, סיימנו לזרוק כאן את הכל. אוו, נייס, קופ, ווינר. דה ווינר, קופינג. אני אומר שבאים. אוו, קבלו קוש. What the fuck? איזה אקלה. אוקיי, בלי הקרים יותר. שיד שמעתי מישהו. שיד שמעתי מישהו שמישהו בא. אוקיי, אני אסתתרי במקלט וזהו. אני יודע מה לעשות. אוקיי. אוקיי, גם את זה, תערוק אותו. אם בכלל יש שם מישהו. הנה, רואים, איזה נוב. ג'י. אוקיי. כפרה עליי, כעני החשבונאי. אוקיי, הלך.
אוקיי, בוא נעשה את הטים. אני זורקה את הביצים, אז היא מתה. אולי שיט, חשבתי שראיתי אחר כך. What the fuck? Akir! Ma? Akir. Akir, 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 Akir. Cool, hot. Is Akir, is Akir. Fuck. I will not do that today, Akir. טוב, זה לא היה טוב. אז מקווה שנהנתם מהפרק של היום. תעשו סאבסקרייב לייק. זה עזור לי וחבר שלי מאוד. מקווה שנהנתם. ויאללה ביי.